אתם מכירים את זה שיש לכם הרגשה כזאת שאם רק יקרה משהו מסוים, הכל יסתדר? למשל, אם רק החטופים יחזרו, הכל יהיה בסדר. אם ביבי ילך, הכל יהיה בסדר. מין מחשבה שברגע שיקרה הדבר, היא תהיה מין תחושת הקלה כזאת גדולה. מכירים? התחושה הזאת בעצם נובעת מהתת מודע. זאת אומרת, התת מודע בעצם מנסה להעביר לנו מסר כשאנחנו חווים את החוויה הזאת. דרך אגב, זה נכון כמעט לכל דבר שאנחנו חושבים או חווים, הכל נובע מהתת מודע, והתת מודע מדבר בעצם באמצעות רגשות ומחשבות, ולכן כשאנחנו יודעים להיות ערים למה עולה בנו, אנחנו יכולים להבין שיש איזשהו צורך פנימי של התת מודע. במקרה הזה, הילד הפנימי שבתת מודע מבקש הכרה, הוא מבקש נראות כלפיו. יש משהו שגרם לו באותם רגעים, ברגעים לפני המחשבה, להרגיש לבד, בדידות, נטישה. ובעצם הוא אומר, אם רק תכירו בי, הכל יהיה בסדר. אם רק תראו אותי, הכל יהיה בסדר. כשאנחנו מבינים את השפה של הילד הפנימי, של התת מודע, אנחנו יכולים לתת את המענים האלה, אנחנו יכולים ליזום בעצמנו את המענים, או שאנחנו מזהים רגעים כאלה שהתת מודע מבקש, הילד הפנימי שבנו מבקש איזושהי חוויה, אנחנו יכולים לגשת לשם באופן יזום ובעצם לענות על הצורך שלו. אז המחשבה הזאת של אם רק יקרה משהו, הכל יהיה בסדר, מה שאנחנו צריכים לעשות באותם רגעים זה לעצור, לחזור רגע לתוך עצמנו ולחזור לחוויית הנעים בגוף. בעצם להתחבר דרך חוויית הנעים בגוף לילד הפנימי, ואז הוא חווה שהכל בסדר, ואז התחושה הזאת נרגעת. בכלל, תשימו לב לתחושות כאלה, אל תיתנו להם לעבור סתם. תבינו שעולות לכם מחשבות של סבל, יש מאחוריהם איזושהי בקשה. שעולים רגשות קשים, יש מאחוריהם איזו חוויית נטישה של הילד הפנימי, ושוב, זו צורת ביטוי לבקשה שלו. אז אל תעברו על זה כאילו לא קרה כלום, תנו לזה מקום, כי זה חשוב. זה השפה של הילד הפנימי. ככל שתעמיקו יותר בשפה שלו, ותבינו את המסרים, תוכלו לתת להם מענה, וככה להשתפר בתרגול שלכם, ובכלל, לחוות פחות סבל בחיים שלכם. וזה בעצם אחד הדברים שנעים לי עושה מעצם התרגול הזה. שיהיה יום טוב ובהצלחה.